מה זה, אתם מלנת אלפים ילדים ואני לא שומע אתכם. אתם יכולים לעשות את זה יותר חזק, נכון? אז בואו נשמע יותר חזק, קדימה, מריאות לכפיים, חזק, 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 חזק. יש פה ילדים שבמקרה אוהבים לקפוץ? מה? מי פה אוהב לקפוץ? שיגיד אני! לא, לא, אני מתכוון למי שאוהב לקפוץ והוא קופץ ממש ממש גבוה, שיצעק אני! אז רגע, מי אמר אני ראשון? אז רגע, מי אמר שני אני? אז רגע, מי אמר שלישי אני? אז רגע, מי לא אמר אני? מי התלבלב? אני? בואו כולנו נעמוד על הרגליים, כולם נעמוד על הרגליים, כל הילדים מוזמנים לעמוד על הרגליים שאני אראה אתכם ואני רוצה לראות את כולם קופצים הכי, הכי, הכי גבוה שאתם יכולים. אז קדימה, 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 קדימה. משחק בלבולים, אז בואו נתחיל כולם עם הידיים למעלה, גבוה, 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 נכון? ולמטה, כל הכבוד. ולמעלה, ולמטה. יש לי שאלה, אתם מתבלבלים? כן. לא, מעולה. אז כולם ידיים למטה. ילדן. אז את התלבלבת? אני התלבלבתי? כן? אז סליחה, בוא ננסה שוב. כולם ידיים למטה! ולמעלה! ולמטה! ולמטה! היי, עוד סליחה! ולמעלה! ולמעלה! היי, או, מה קורה לכם? ולמטה! ולמעלה! אתם יכולים גם יותר מהר? מבטיחים! מבטיחים! אם לא שאני אפוך אתכם לאבטיחים, אז כולם ידיים למטה, למעלה, למעלה, למטה, למטה, למעלה, למעלה, למטה, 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 למעלה. ולקפוץ, לקפוץ, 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 כל הכבוד. וכולם לעמוד כמו פסל. ולקפוץ, לקפוץ, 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 ולעשות פרצוף מצחיק. ולקפוץ, לקפוץ, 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 קדימה, קדימה. וכולם לעשות פרצוף עצוב. ולקפוץ, לקפוץ, לקפוץ, לקפוץ. ולעשות פרצוף מפחיד. אמא לי, יש פה עריות? ולקפוץ, לקפוץ, לקפוץ, פעם אחרונה, קדימה! ולראות כמו... לראות כמו... שניצל! עם קטשופ! כל הכבוד, אתם יכולים לחזור לשבת על הטוסטוס כולם. טוב, היה לכם כיף עם...